טוב, נולדתי בטישוויץ. באיזה שנה? ב-1935, ומשם... מה עשיתם בטישוויץ? אבא שלי היה מלמד, היה לו חדר בבית, ולימד ילדים, א' ב'. והאחים שלך? לייביש. וכולנו ביחד היינו, כל האחים ביחד. רק יוסי לא נולד. יוסי עוד לא נולד. גם יוסי. יוסי נולד גם כן. גם? כן. ואוקיי. ומה עשתה סבתא רבקה? סבתא רבקה הייתה עוזרת בית שמה, מנקה את הרצפות, וסבא זלמן היה מלמד. הוא היה מקבל כסף על זה? כן. זה היה התפקיד שלו. והמלחמה התחילה, אז התחלנו לברוח. אבל איזה בית היה לכם? אתה זוכר את הבית? מה? אתה זוכר את הבית שלכם? אני זוכר את הבית, כן. היה בית מעץ. קטן? כן, קטן. ובתוך הבית הזה עצמו היה חדר גדול, ושם הוא לימד את הילדים. והיה לו זקן היה לו זקן, כן. חב"דניק? כן, דתי. ומאיפה היה שוחט בכפר? היה כשר והכל? היה כשר, כן. כנראה שהיה, אני לא זוכר בדיוק, הייתי ילד קטן. והמלחמה התחילה, אז אנחנו ברחנו כולנו. ברחנו ונסענו, והגענו לפולניה.